שלום לכולם, ערב טוב, ברוכים הבאים להצגה של החזון Life AI, Predicting the Future. אז לפני שאנחנו מתחילים, אני רוצה לעשות תרגיל לשבירת קרח, לחיזוי עתיד. זה תרגיל עם מספרים. בשביל התרגיל אני צריך שמישהו יגיד לי מספר בין 5 ספרות. 80,888. 80,888. אוקיי. מישהו אחר גם שיגיד לי מספר? 55. 55,000? כן. 382? כן. יופי. אז עכשיו, לפני שאנחנו ממשיכים, אני ארשום מספר פה בדף. אוקיי. ואני אתן לך שאמרת את המספר הראשון. אתה תשמור את זה בכיס, ואל תגיד לאף אחד. אוקיי. אוקיי. עכשיו אני צריך בעצם פה 4, וזה 6, וזה 1, וזה 7. אוקיי, מישהו אחר שיגיד לי מספר בין 8 ספרות. סליחה, בין 5 ספרות. בין 5 ספרות, עוד מספר. 33,000. כן. 33. אוקיי, יאללה, אחלה מספר. 332. אוקיי, בסדר גמור. יש לנו פה... ואוקיי, בסדר גמור. אז יש לנו את המספרים, ואנחנו נמשיך מפה. אתם בסוף תראו בעצם משהו מעניין. אז מי אני, מה אני רוצה בחיים שלכם? קודם כל, נעים מאוד, קוראים לי דניאל שמיט. אני בעל תואר ראשון במדעי המחשב. האמת שאני בן אדם מאוד טכנולוגי, ואני חולם בגדול. היום במקצועי אני Senior DevOps Engineer, וכמובן הפאונדר של Life AI. אני בעצם, מה זה DevOps Engineer? זה מישהו שמחבר בין מערכות, זה כמו Integration Engineer, מחבר בין, מה זה DevOps? זה חיבור של שתי מילים, Dev של Development ו-Ops מ-Operation. אני הייתי בעבר מתכנת, וגיליתי שרק לתכנת זה משעמם, אז עברתי לתחום ה-IT, ואז גיליתי שאני מתגעגע לקוד, ואז בעצם גיליתי את התפקיד DevOps, שזה גם תרבות עבודה, זה נופל עליי כמו כפפה. אני נולדתי בברזיל, עליתי לארץ בגיל 16, ובעצם את כל הידע ואת כל מה שאני יודע היום אני רכשתי פה בישראל. אני גם פאונדר של NFTunes, זה מיזם שהתחלתי אותו לפני 3 שנים, ועצרתי אותו. וזהו, יש לי ניסיון של מעל 12 שנה בשוק ההייטק והטכנולוגי בישראל. ומה אני בא לדבר איתכם? אוקיי, מה זה Life AI? אנחנו נמצאים בעידן המידע. לפי הספר של יובל נוח הררי, הוא אומר שהמידע זה הדבר הכי יקר שקיים היום, ואנחנו נותנים את זה בעצם בחינם. אנחנו נותנים מידע על הרשתות החברתיות שאנחנו נמצאים בהן, אנחנו נותנים מידע בעצם בשימוש הטלפוני שאנחנו עושים, אנחנו נותנים מידע עם כל מכשיר, כל דבר חכם, בין אם זה השעון, בין אם זה הבקבוקים החכמים וכל דבר שיש היום. והמידע הזה הוא שווה המון, המון כסף. החברות גם מעבירות מידע ביניהם כדי להשתמש במידע הזה לטובתם. אז היום אנחנו הולכים לדבר בעצם מה הבעיה עם זה, מה הקשר בין DevOps ל-Life AI, מה החוויה של Life AI, ואיך אנחנו יכולים בעצם לשנות את כללי המשחק. אוקיי,
אז מה הבעיה? היום אנחנו חיים בעידן המידע, כמו שכבר אמרתי, וזה כל כך הרבה מידע שאנחנו כבר לא יודעים בדיוק מה לעשות עם זה. כל הדאטה המאוד יקר הזה, שקשורות גם לחיים שלנו, לחיים האישיים וגם לנתוני בריאות שלנו, אפילו כל המידע של הנהיגה שלנו. מי פה לא מכיר את מובילאיי, שהיום בעצם אם מתקשרים לחברת הביטוח ורוצים לעשות ביטוח, ישר שואלים אם יש לכם מובילאיי ואתם מקבלים הנחה בביטוח שלכם. מי לא מכיר את השעונים החכמים? לי יש גארמין. אני בן אדם שמאוד משתמש בשעון הזה. הוא לא רק נותן מידע שקשור בהכרח לפעילות הגופנית שאני עושה, הוא גם נותן לי מידע על איכות השינה שלי, על נתוני הנשימה, אותו דבר לגבי האפל וואץ'. ומי שלא מכיר, היום גם קיים בקבוק חכם. לכם זה אולי נראה רק כמו בקבוק, אבל בשבילי זה דרך חיים. הוא אומר לי לא רק כמה מים אני שתיתי, בתור בן אדם שחווה הרבה פעמים ups and downs, אז אם אני מסתכל אפילו 3 שנים אחורה, אני יכול לדעת איזו תקופה אני לא שתיתי מים, ואני יודע גם למה. כי כשאני נמצא במצב רוח לא טוב, אז אני לא שותה מספיק מים. והנתונים האלה בעצם לחברות הביטוח הוא נתון מאוד יקר. למה? כי אנחנו יודעים שבן אדם שהוא פעיל גופנית באופן קבוע, הסיכוי שלו למחלות לב הוא הרבה יותר קטן ממישהו שהוא לא פעיל גופנית. בן אדם ששותה את כמות המים האידיאלי כל יום, אתם יודעים שכשאנחנו צמאים, זה אומר שאנחנו כבר איבדנו 1% מהנוזלים מכלל הגוף שלנו. אנחנו לא צריכים להיות צמאים כדי לשתות מים, וזה בדיוק מה שהבקבוק הזה עושה. וגם הוא מסתנכרן עם הטלפון, והוא יודע להסתנכרן עם השעון שלי, ואם עשיתי פעילות גופנית ממושכת, נגיד רצתי עכשיו שעה, אז הוא יודע להגיד לי בדיוק כמה מים אני צריך להוסיף כדי לא להיות מיובש. אפילו בירה, חבר'ה. אם אתם שותים בירה, אבל אל תעבדו על המערכת, כן? תשימו כמה בירות שתיתם וכמה יין וכו'. עכשיו, אם אנחנו לוקחים את כל הנתונים האלו, ומאחדים במקום אחד, ועושים הצלבות, במיוחד היום בעידן ה-AI, אנחנו כבר יודעים שיש הרבה סטארט-אפים ישראלים, שעובדים בתחום מניעת מחלות, והם מבוססים דאטה של אותו פציינט, שהוא נותן את זה לפני. היום אנשים שלומדים רפואה, 90% מהלמידה זה לטיפול. אנחנו מדברים פה על מניעה. מי שיודע משהו לפני שזה קורה, אז קודם כל אפשר לטפל עוד הרבה לפני. למשל במחלות קשות כמו סרטן, אם מגלים את זה לפני או יודעים עוד לפני שזה קורה, אז אפשר למנוע, ואם אפשר למנוע אז אפשר לטפל בצורה הרבה יותר אפקטיבית. רגע שנייה, משהו נתקע פה, בואו נראה למה. אוקיי, יש לנו. אוקיי, מה הקשר בין DevOps ל-Life AI? אני לא בא לפה כדי להמציא את הגלגל מחדש. יש כבר הכל, כמו שהראיתי לכם מקודם, יש לנו את מובילאיי, ויש לנו את השעונים החכמים, יש לנו כל כך הרבה מקור מידע, אפילו מהטלפון. העניין הוא שמה שקורה זה שהחברות שומרות לעצמם את המידע הזה, כשבעיקרון זה שלכם לפי החוק. הם צריכים לספק את המידע הזה. עכשיו, למה לא מספקים? כי הם בעצם מנצלים את הנתונים האלה לטובתם. עכשיו, Life AI בא בעצם לשנות את המשחק. מה זה אומר? אנחנו ניקח את כל הנתונים האלה, באישור שלכם כמובן, כדי שנוכל להצליב אותם, ולמצוא בעצם איזשהו
דבר משותף. סתם לדוגמה, דיברנו על הוזלת הביטוח, אז עם הנתון של מובילאיי, וגם הנתון של הנהיגה שלכם, תחשבו, מי פה לא מרגיש פרייר לשלם ביטוח רכב למשך כל השנה, כשהוא יודע שהוא נהג טוב ונהג זהיר, הוא משלם בדיוק את אותו ביטוח כמו איזשהו נהג אחר שאנחנו רואים כל הזמן משתוללים בכביש ונוסע במהירות מוגברת ולא מאותת וכולי וכולי. אז עם הנתונים האלו, אנחנו יכולים בעצם להוכיח לחברות הביטוח שכל אחד מכם מגיע לו לשלם את מה שמגיע לו. אתם תקבלו ציון לפי הנהיגה שלכם. בדיוק כמו שיש תלמיד שהוא מצטיין ויש תלמיד בעייתי. הסיכוי של תלמיד מצטיין לקבל בגרות מלאה ולצאת מצטיין הוא הרבה יותר גבוה מאשר תלמיד שלא משקיע ולא מגיע לשיעורים. אז אותו דבר בענייני הנהיגה. מי שמאותת הוא בעצם מונע תאונה. אותו דבר לגבי נתוני ביטוח. אנשים שקמים ועושים הליכה, כל פעילות גופנית, לא חייב להיות עכשיו ספורטאי אולימפי. מספיק שעושה הליכות ביום, הוא כבר מפחית את הסיכוי למחלות לב. וזה משהו שהוא משמעותי בעיני הביטוח. ומה קורה היום? כולם משלמים את זה דבר. זה לא פייר. היום יש לנו את היכולת לתת ציון לכל בן אדם, ובכל מיני תחומים בחיים. לא רק זה. אז Life.ai בעצם זה מועדון של אנשים מצוינים שחותרים למצוינות. ואנחנו גם ניתן את הכלים. אני יכול לתת עוד דוגמה. אני מנוי לאוכל בריא. אני מקבל כל יום שני שקית מחברה שמכינים בעצם אוכל, שכל מנה אני יודע שיש לה 500 קלוריות, והיא לא מפוצצת בסוכר, והיא לא מפוצצת בנטרן. אתם מכירים היום, לפי משרד הבריאות, כל מנה שיש לה יותר מדי נטרן או סוכר או שומן רווי, חייבת לציין את זה. למה? כי זה מה שפוגע בבריאות שלנו. אנחנו חייבים לדעת מה אנחנו אוכלים. You are what you eat. אוקיי? אז בתור בן אדם שמחבר במערכות DevOps, אז אני רוצה לעשות את אותו דבר ב-Life.ai, לחבר בין כל המקור מידע שיש לנו. אוקיי, אז עכשיו החוויה. אתם רואים את התמונה היפה הזאת? זה העתיד, חבר'ה. גם אם אנחנו רוצים או לא רוצים, זה בא כדי להישאר. ה-AI בא, אנשים בוכים ואומרים, וואי, אנחנו נאבד את המקצוע שלנו. לא. לא, אם אתם תעבדו עם זה ביחד. זה נכון שהרבה מקצועות הולכים להיכחד, אבל גם הרבה דברים חדשים הולכים להיפתח. אז הברית של Life.ai זה בדיוק כמו הברית של משה רבנו, שהוא עשה במעמד הר סיני. זה לתמיד. מי שיהיה חבר חלק מ-Life.ai, הוא בעצם, קודם כל הוא מבטיח לעצמו חיים יותר בריאים, חיים של מניעת מחלות, לחיות יותר. הוא ישלם פחות בביטוחים, כי יש לנו דרך להוכיח שאת או אתה נהג מצוין. מי פה לא דיווח לביטוח אחרי שהוא עשה תאונה קטנה, כי הוא פחד שהפרמיה שלו יעלה. אז זהו, שב-Life.ai אני לא אעלה פרמיה של חבר שאני יודע שהוא נהג מצוין. אז היה שם איזשהו פספוס והיה איזה שפשוף, אז בסדר, אז משלמים בהתאם. עכשיו אני יעניש אותך בכל השנה ויעלה לך את הפרמיה בכמה עשרות אחוזים? זה לא הגיוני. גם בתחום הלימודים, אנחנו יודעים שהיום התלמידים לומדים בזום, וגם שיטת הלימוד היא כל כך ישנה, זה כבר כל כך לא רלוונטי. ב-Life.ai יש לנו מעטפת של אנשים שמחפשים את הפתרונות הכי טובים כדי ללמד את הילדים ואת החינוך של אנשים להיות בני אדם.
אני לא יודע אם אתם מכירים את המערכת לימוד בפינלנד, אבל שם הילדים מהגן עד גיל 7-8, מה שהם עושים בעצם, כמו ביפן, הם לומדים להיות יצירתיים, לומדים לשחק, לפתח את היצירתיות שלהם. אז כמו שאמרתי מקודם, Life.ai בא לשנות את המשחק. אם עד היום החברות משתמשות בנתונים האלה כדי לנצל ובעצם לצאת רווחים על הלקוחות, אנחנו באים לעשות הפוך. הנתונים האלה בא לשרת אתכם, לטובתכם. זה משנה את המשחק, זה בדיוק כמו בשחמט. לפעמים נמצאים במצב שאתם חושבים שהבן אדם הולך להפסיד ופתאום הוא עושה מהלך קטן, Life.ai, ובעצם הוא זה ששם אותם בשחמט. אז אנחנו בונים מערכת שלמה שהיא באה לשמור על האינטרסים שלכם, והיא באה לסנכרן אתכם לחיים יותר טובים. זה מה ש-Life.ai בא לעשות. Life.ai בא לשנות, וזה לתמיד. זה לתמיד. זה ל-Life. יש למישהו שאלות? משהו לא ברור? זה הזמן שלכם לשאול. שאלה. בבקשה. מתי זה יצא לפועל? אוקיי. אז כרגע אנחנו עובדים בעצם על ה-development, אנחנו עובדים על מודל. כנראה שזה יהיה ב-Web 3.0, ב-NFT, אל תתפוס אותי במילה, זה עדיין לא בטוח, אנחנו יושבים ובעצם מפתחים את הצורה שאנחנו הולכים בעצם להוציא את החזון הזה לפועל. אני גם הזמנתי אתכם פה, לכל אחד בעצם אני רואה בכם כחלק, כל בורג, אני לבד לא מצליח שום דבר חבר'ה. אני בא לפה רק להציג את החזון, אבל מאחורי הדבר הזה יש לי פה אנשים שעזרו לי גם עם המצגת וגם עם הוידאו וגם עם החזון. אנחנו לא מצליחים לבד שום דבר. אז אם יש אחד מכם שרוצה גם לקחת חלק, להיות שותף לחזון הזה, אז בסוף אני אראה לכם פה את QR קוד, תסרקו ותהיו איתי בקשר. עוד שאלות? אוקיי. אז בבקשה תסרקו את ה-QR קוד, בעצם יש לכם פה את כל הערוצי תקשורת איתי, תיסעו איתי קשר, אם גם אתם חושבים שאתם יכולים ורוצים לקחת חלק בחזון הזה, אני אשמח מאוד. ורק לפני שאתם הולכים, בואו נסכום פה את הספרות. אוקיי, אז יש לנו 8 ועוד 2 זה 10, ועוד 7 זה 17, ועוד 3 זה 20, ועוד 6, 26. אז אני שם פה 6, ופה עולה 2. 2 ועוד 8 זה 10, ועוד 8, 18, ועוד 1, 19, ועוד 3, 22, ועוד 6, 28. 2 ועוד 8, 10, 13, ועוד 6, 19, 22, ועוד 6, 28. 2 ועוד 5, 7, ועוד 4, 11, ועוד 3, 14, ועוד 6, 20. 2 ועוד 8, 10, 15, 19, 22 ו-6, 28. אז יש לנו פה 280,886. בואו נפתח את המספר שנתתי לך. בבקשה, 280,886. אוקיי, אז אם אתם רוצים לדעת איך עשיתי את זה, תסרקו את ה-QR קוד, תשלחו לי הודעה ואני אשמח לגלות לכם איך אפשר לעשות prediction future. ביי ביי.